ועכשיו אני רוצה להזמין לכאן איש מוכשר שאוהב מכוניות ויודע גם איך לגרום לנו לאהוב אותן. גדעון עמיחי. גדעון, אתה פרסומאי מוכר, מוערך. אתה לא נהגת בערד, אתה לא כאן כדי לדבר על הנהיגה שלך, אבל אני רוצה לדבר... נהגתי אבל במסלולים אחרים. איפה? בלפלנד. מה אתה אומר? מה, על קרח? על קרח. איך היה? שלום גם לך. שלום גם לך. שלום. נו. רגע, בוא נתחיל מההתחלה. לא, באמת, איך היה? מדהים, מדהים. 3 ימים של... אתה פשוט לא מבין את זה. ספר לי על החוויה הזאת. כי זה לנהוג על קרח. קודם כל זה להגיע לקצה העולם. כן. עכשיו, אתה מגיע בתקופה שלא כל כך קר, אבל יש קרח, זאת אומרת, אתה מגיע לאיזה נהר שהכל קפוא. אתה מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, לא רואה כלום, רק קרח. עכשיו, בגלל שזה קרח, אתה לא נוסע באמת מהר. זה מספיק שאתה ב-60-70, המכונית... זה מהר מאוד על קרח. כמה? ב-60 אתה פשוט לא מבין מה קורה. תקשיב, הרי רוב הנהגים, גם של פורמולה, גם של רלי, הסקנדינבים, לא, יש מסורת אדירה של נהגים פינים. אני חושב שזה מהקרח. בטח, עכשיו יש לך את רייקונן, יש לך את קובליינר, רייקונן אלוף עולם. עכשיו, הדבר הכי מדהים, היה לנו שם 2-3 מכוניות שונות. הייתה אי-קלאס, הייתה CLK, אבל הדבר הכי מדהים זה לעשות, אתה יודע, את הפרופרה. הספינים האלה, כן. מכיוון ששם, בגלל שזה קרח, זה לא מתהפך. עכשיו, אתה יכול לדפוק שם באיזשהו שלב איזה ברקס, ואתה עושה איזה סביבון שלא נגמר. של איזה, אפילו חצי דקה. זה משהו מדהים. יש לי רעיון לפרסומת בשבילך. אתה שבוע לא יכול ללכת ישר, אבל חוץ מזה הכל בסדר. בוא נדבר על פרסומות. אתה הבאת לנו כאן סרט מאוד מאוד מעניין, נכון? זה סרט שאני מאוד אוהב. אז בוא נראה אותו קודם כל, כי הוא מאוד מעניין מבחינת פרסומת, איך למכור מכונית, ואחר כך נדבר עליו. מדהים. מדהים. אבל תשמע, זה לא חוכמה, זה מכונית שיוצרה כמכונית חלומות, שנמכרה כמכונית חלומות. כן. תשמע, קודם כל, מה? הסרט הזה קודם כל נורא מעניין. זה סרט שבשנייה התשיעית יש פואנטה. זאת אומרת, לא מספרים סיפור עכשיו 30 שניות, ובשנייה האחרונה יש פואנטה. בשנייה התשיעית הוא נתקע. ואז 12 שניות הוא עומד, הוא מסתכל, הוא אומר, לא יכול להיות שזה לא קורה כלום. לא קורה כלום. לא יכול להיות. נכון. אבל תשמע, זאת פרסומת, קל מאוד למכור כזאת מכונית חלומות, אבל אם אתה בא למכור מכונית פשוטה, מכונית עממית, לפעמים זה מאוד מתסכל, לא? קודם כל, אני אוהב את המושג שאתה משתמש במכונית חלומות, ותתפלא, קודם כל, מכונית חלומות של בן אדם זה המכונית הראשונה שלו. בגיל 17, 18, 19, לא משנה מה, המכונית הראשונה שהוא קונה, זה יכולה להיות ג'סטי, זה יכולה להיות חיפושית, לא משנה מה הוא יקנה, זה מכונית החלומות עבורו. ומה שיפה של מכונית חלומות, זה לא משנה כמה היא עולה, ולא משנה מה אתה עושה אותה, היא לצורך העניין, המכונית הבאה שלך היא מכונית החלומות. ככה זה בחיים. ואיך מוצאים איך למכור את המכוניות האלו? תשמע, קודם כל, החוכמה באיך למכור, זה קודם כל לספר לך איזשהו סיפור שאתה יכול להזדהות איתו. אגב, גם עם הסיפור הזה אתה יכול להזדהות. אחד הדברים הגדולים, אומרים תמיד, אהבה זה הדבר הכי... אין כמו אהבה. וזה מפתיע, אבל אהבה בלתי ממומשת, הרבה יותר חזקה מהאהבה. לצערי הרב, זה ככה. שלום גם לך. כן. ופה מה שיש, יש בעצם... הוא רץ עלו עם הג'וגין, הוא אומר, לא יכול להיות שיש שם משהו, לא אין שם כלום. הוא לא מאמין. ואז פתאום, הוא נתקע ופתאום, רגע, זה היה אמיתי. זאת אומרת, זה עובד פה בדיוק הפוך על הפוך בהקשר הזה. גדעון, אנחנו יכולנו לדבר פה על מכוניות ועל פרסומות על מכוניות, באמת שעות. אפשר לקבוע, אגב, מתישהו. יאללה. אם אתה ממש מתעקש. אני מתעקש. אתה יודע, לא מפחידים. אתה לא מפחיד אותי לדבר על מכוניות. אוקיי, חיים, אני הבאתי לך רק, אתה שמת לב מה קורה כאן? בבקשה, הנה עוד ילד קטן, בבקשה. אם לא הבנת, פה היה אמיתי. אתה מבין? זה באמת SLR, עכשיו שווין. אני קיבלתי להם הולדת 40 שלי. זה מכונית החלומות של אלי, ומהמקלרן, מרצדס SLR, אנחנו עוברים לאופני הערים שלנו בבארי, אי שם בחבל הבשור.